ויאמר אדוני אל משה, גם את הדבר הזה אשר דיברת אעשה, כי מצאת חן בעיני, ואדעך בשם, ויאמר האני נא את כבודך, ויאמר אני אעביר כל טובי על פניך, וקראתי בשם אדוני לפניך, וחנותי את אשר אחון, ורחמתי את אשר ארחם, ויאמר לא תוכל לראות את פניי, כי לא יראני האדם וחי. ויאמר אדוני, הנה מקום איתי, וניצבת על הצור, והיה בעבור כבודי, ושמתיך בנקרת הצור, וסקותי חפי עליך עד עוברי, והסיר אותי את כפי, וראית את אחוריי, ופניי לא יראו.